הפלג חרש מלחש, סודות הליל זורם לאט ומלהג, ציפור מופלא. הפלג חרש מלחש, סודות הליל זורם לאט ומלהג, ציפור מופלא. הרוח בא בראש אמיר, התגנב עלה, פתאום חמק שפתיו חשק, לא אמר מילה. הרוח בא בראש אמיר, התגנב עלה, פתאום חמק שפתיו חשק, לא אמר מילה. ושוב הפלג מלחש, סודות הליל זורם לאט ומלהג, ציפור מופלא. הרוח בא בראש אמיר, התגנב עלה, אביב ירוק קצר יומו, כה קצר אדמה. משפחת בלימן עלתה לארץ ישראל ב-1926 מקורץ' בפולין, כיום אוקראינה. ההורים משה וטייבל טובה, הבת הבכורה חנה בת כ4, ודוד שיכונה יום אחד דודה בן כשנתיים. האחות הצעירה מרים נולדה בארץ. הימים ימי העלייה הרביעית והמשפחה הצעירה מתגוררת בתל אביב. ההורים זה היה היסוד של המשפחה. היה שוני רב בין ההתנהגות שלנו עם אמא, בין ההתנהגות שלנו עם אבא. לאמא היו מגבלות של שפה והייתה מנטליות לגמרי אחרת, אבל יחד עם זה אנחנו הרצנו אותה מפני שהייתה אישה מעשית, פרקטית ודאגנית, דאגה לנו ולא התערבה בעניינים שאנחנו יכולנו באופן עצמאי לעשות מה שאנחנו רוצים, וזה היה לנו נוח מאוד להסתדר איתה. והיא הייתה בכמה מובנים הרבה יותר רציונלית מאבא, מסבא, מפני שהיא ראתה דברים שאבא לא יכול היה להשלים איתם, בגלל זה שהיו לו דעות קבועות על כמה, הוא היה תקוע באיזה כמה דברים, ומה שבלט באופן מיוחד הוא זה שאבא לא היה איש מעשי. תקופות שונות הוא היה מחוסר עבודה. בהשקפתו הפוליטית הוא היה פוליציון שמאל. הוא היה סוציאליסט אפילו מעט שמאלה. הוא שנא את מפא"י שנאת מוות. הוא לא סבל אותם, ואמא ידעה והיא הבינה שבסך הכל המצב שלנו נובע מזה שאין לו פנקס חבר מפלגה. היום היינו נחשבים לאוכלוסייה של נזקקים, ומטפלים לנו לשכות הסעד. אף פעם לא הרגשנו את עצמנו מקופחים, אף פעם לא הרגשנו את עצמנו שאנחנו פחות טובים או שווים מחברים שלנו. צריכים לזכור שבתקופה ההיא רבים היו במצבנו, זה לא היה כך שאנחנו היינו, אני חושב שהרוב היה במצבנו, ולכן היה לנו יותר קל, אני חושב שהיינו מאושרים בסך הכל, למרות זה שאנחנו חשנו שאסור לנו לבקש דברים שהם מעבר ליכולתם של ההורים לתת. לאמא אין משפחה בארץ, הייתה ממש אישה בודדה. אנחנו הרגשנו שאמא היא אדם בודד. היו לי שתי דודות וסבא, דמות של איש זקן מאוד, עם הדרת כבוד. מעולם לא שמעתי ממנו שהוא ידבר אליי ישירות, לא שאל אותי, לא התעניין בי. הדבר היחידי שאני זוכר הוא שהוא היה מקפיד לראות איך אני באופן חיצוני, הוא היה מבקש שאני אושיט ידיים לראות עם הציפורניים שלה, באמת אדם שמאוד הקפיד על הניקיון, והיה מאוד מרוצה שהייתי בא אליו בתור ילד עם מטפחת עם סיכה תלויה פה ליד הזה. יש לי תמונה מגן הילדים שאני הילד היחידי שיושב שם בגן הילדים מטפחת פה, זה לא יודע למה אמא חשבה שאני צריך ללכת עם מטפחת זה. כשאני משווה את איך אני בתור סבא ואיך סבא התייחס אליי, אני אומר זה שתי פלנטות אחרות לגמרי. תראי, אני בתור סבא אני דואג, אני מפנק, אני מחבק, אני מתנשק, אני מתעניין, אני עוזר. זה סבא, היום זה סבא. ואני חושב שאני גם זוכה לתגובה, מפני שאני חש שאני טוב איתם, הם טובים איתי,
ואני חושב שזה יחסים טובים מאוד, ואני לא זכיתי לדבר הזה. דודה, היצירה הזאת משגעת, הקטנה. זה תמיד התאמצנו בשביל מספר 4 תמיד מוצלח. אבל תראי ממי השערות עומדות, רחלי, תסתכלי על סבא דודה. לא, אצל חגי זה, גם אצל מיכה עמדו השערות. נכון, אני חייבת לשמוע. מה את עושה לסבא? את עושה לסבא? אם אתה רוצה להישאר... השם דוד הוא השם הסבא של אבא. אבא אמר לי שהוא לא רצה לקרוא לי דוד. רק זה היה נהוג במשפחה, והאבא של סבא פנחס שמו דוד, והוא האיש ידוע היה מאוד בעיירה כי הוא היה חזן, שהיה לו קול טנור בלתי רגיל והוא היה מזעזע את הקהל בקולו. זה אבא סיפר לי. עכשיו להפתעתי, היה לי מורה בגימנסיה, שהוא שאל אותי מאיפה אני, אז אמרתי, אני נולדתי בקורץ. אמר לי, קורץ? יש 2 דברים בקורץ. אחד זה הרב המפורסם, אני לא זוכר את שמו, שמקורץ, ודוד אלדחזן, כך הוא אמר לי, דוד אלדחזן, דוד החזן. כן, זאת אומרת שהוא היה חזן די מפורסם. עכשיו אבא אמר לי, תשמע, אני לא בטוח שהייתי קורא לך דוד, הייתי קורא לך שם אחר. אז אני אומר לו, הנה, דוד מלך ישראל, זה כבוד, אומר, אל תהיה בטוח שדוד אבא שלי, אל תהיה בטוח שדוד המלך היה מביא היום כבוד לישראל. השם דודה, אני לא יודע בדיוק, אבל זה בא לי בתנועה. היה בחור שקוראים לו דודה מגדוד משמר העמק. כשאני באתי ואמרתי שמי דוד, וגם שמו דוד, אז אני חושב שלא קראו דודה, אז גם לי קראו דודה. וזה שם מהתנועה, ככה חבר'ה התחיל לקרוא לי דודה, וזה נדבק. לאבא משה היו חולצה כחולה ומכנסיים קצרים, המיועדים ל1 במאי. דודה היה היחיד בבית הספר שקיבל מאביו מכתב המבקש לשחרר אותו מלימודים. כולם ידעו שבלימן ב1 במאי לא בא. ודאי שהוא היה במחנך, תראי, הוא יקנה לנו ערכים באופן ההתנהגות שלו. אני כתבתי לו באחד המכתבים בן שמן, שלא ישלח לי בולים. בכדי שאני אכתוב יותר, צריכים בולים. אז הוא היה שולח לי במטפה בולים. כשהחבר'ה היו זקוקים לבולים, ולי היו בולים, ומישהו היה מבקש, לא הייתי נותן לו, הייתי נותן לו. וככה זה התחיל כמעט שאני הספק של הבולים של הקבוצה, וידעתי שבולים זה כסף. כשבאתי הביתה, אבא אמר לי, נכון שהבולים עולים לי, אבל אם אתה יכול לעשות טובה לחברים שלך, מה רע בזה? במשפחה, למרות הצניעות והצנע שחיינו בו, הייתה תמיד תרבות. עיתון זה היה דבר הכרחי. בכל מצב, גם של מצוקה, אבא לא ויתר על עיתון. העיתון היה דבר, כשהייתה מצוקה, אם הייתה אומרת, דבר ראשון צריכים לוותר על המנוי. לא עזר, העיתון היה נכס ברזל. אחר כך הייתה תקופה של הרדיו. אבל רדיו זה כבר היה משהו רציני, וכשאבא החליט שקונים רדיו, אז כמובן התחיל ויכוח, יש כסף, אין כסף. בסוף כמובן הוא קנה את זה בתשלומים, והגיע הביתה מכשיר רדיו אוריון, הונגרי, וזו הייתה חגיגה. אז כשהיינו פותחים את הרדיו, על יד היו עומדים אנשים להקשיב. למי זה היה הרדיו אז? בכלל, רדיו שווה היה אז אולי לפסנתר ולפטיפון. היו לנו נוהגים שקיימנו אותם המון שנים. למשל, בכל מצב, יום שישי זה היה יום שישי, שמנקים את הדירה ומחכים לארוחת ערב. ארוחת ערב תמיד הייתה חגיגית. אני לא יודע איך אמא הסתדרה, תמיד הייתה ארוחת ערב חגיגית. וארוחת הערב הייתה מלווה גם אחר כך בשירה. והאוכל היה טוב, והשירה זה לא משפחה דתית שיושבת שר המזמורים. שרנו שירי צ'רניחובסקי וביאליק. סבנו ואותנו, תהיה
דבר אדוני. רזן, אזן, אזן את עולמו, הורינו אבינו, אכלנו מלחמו, ויינו שתינו, על כן נודה לו ונהללו בפינו, לנו וענינו את קדוש אדוני. יום שישי כל אחד היה לו איזשהו תפקיד. אני הייתי מצחצח נעליים לכל המשפחה. הייתי יושב, מבריק את הנעליים, אז זה לא כל כך הלכו עם סנדלים, נעליים. אז הייתי מצחצח את הנעליים לאמא, לאבא, וזה היה ככה. אני לא נתתי לאמא שלי לגייס את הבגדים שלי, כי אני לבשתי מכנסיים קצרים, והייתי צריך שיהיה מגועץ יפה, עם פס, מקופל, ואני הייתי מגייס לעצמי את החולצות, מגייס לעצמי את המכנסיים. הם רק לא אהבו את זה שאחרי שאני רוחץ רצפה אמרתי לא לדרוך פה, ואמא שלי אמרה, אחרי שאתה רוחץ אנחנו צריכים שבוע לא להיות בבית. אבל זה גם רבקה אמרה לי, שכשהייתי עוזר לה ורוחץ רצפה, לא אהבתי שמיד מסתובבים, אז היא אמרה בדיוק מה שאמא שלי אמרה. זה בית כנסת תפארת ישראל ברחוב הרמן כהן. זה היה דווקא בית הכנסת של הרבה יקים פה, ופה עליתי לתורה בבר מצווה, וזה היה בית כנסת שאבא היה הולך לחגים, ואני עצמי לא בבית הכנסת הזה, לא זכיתי לבקר למעט הבר מצווה. והכלבה? כן, הייתה פה, יש לי צילום פה במרפסת עם סבתא עם דובה, עם אמא עם דובה. הכלבה עוד הייתה פה. ומה היה מעניין? שהייתה עומד במרפסת פה, כשאני הייתי בא מפעולה, הייתה שומעת, אז הלכו עם נעליים עם מסמרים, כן? היא הייתה שומעת את הצעדים שלי, הייתה כבר קופצת, סבתא אפילו הייתה נהנית מאוד מכמה נאמנות הכלבה הזו. כן, עכשיו אז דובה הייתה עוד פה, ופה הייתי בבן שמן. גם שלא היינו בבית, לחזור לתל אביב זה היה לחזור לבית. לא היה ספק שהבית שלנו, ההורים שלנו, זה מחכים לנו, טוב לנו איתם, דואגים לנו, מפנקים אותנו, פשוט מפנקים אותנו. הייתי תלמיד טוב, העובדה שבסוף לימודים בבית ספר עממי קיבלתי סטיפנדיה לשנה אחת בגימנסיה. וזה היה לי ברור שאם אני לא אקבל סטיפנדיה, אז להורים שלי אין אפשרות לממן לימודים. והמעניין הוא כל הנושאים שאני מאוד הסתיינתי, זה היה דווקא דקדוק. אחרים שנאו ואני אהבתי את זה. בתל אביב הקטנה מכירים איש את רעהו, לא נועלים בתים. בשבתות דודה הולך ברגל עם אבא מצפון תל אביב עד לאולם אוהל שם לעונג שבת, לשמוע מרצים וסופרים. בגיל 10 מצטרף דודה לשומר הצעיר, והוא מהחברים הראשונים בגדוד השדה. הפעולות והחברים בתנועה הופכים לבילוי העיקרי. אני הגעתי לאהבת המוזיקה, אני חושב הודות לתיאודור. תיאודור היה מזמין את הגדוד, אז היינו איזה 30-40 איש, אליו לרחוב גורדון לבית של ההורים שלו, והיינו באים לשם עם נעליים מסומרות, כמו שאז הלכו בשומר הצעיר, על השטיחים העדינים של משפחת הולדהיים, ואימא שלו הייתה סבלנית וגילתה אורך רוח, ואפילו כיבדו אותנו בביסקוויטים. אז תזכרו, ביסקוויטים זה היה כבר משהו. ושם תיאודור היה פטיפון. למי זה היה פטיפון? ליקים. הוא היה משמיע לנו יצירות ומסביר לנו. לדודה שיגעון מיוחד, להגיע לקונצרטים של התזמורת הסימפונית. באותה עת אנשים נהגו לעמוד בפתח האולם וחיכו להזדמנות להיכנס. מנויים שהיה להם כרטיס פנוי באותו ערב, חילקו אותו ברצון. וכך הצליח דודה להיכנס לקונצרט ולשבת במכנסיים קצרים עם הקהל המכובד, עד שאימא של תיאודור סדרה לו כניסה לחזרות התזמורת.
עכשיו הייתה בעיה שזה היה בזמן הלימודים. למזלי הטוב היה לי מורה לאנגלית, הוא היה כנר, הוא היה אפילו בא לשיר לנו שירים באנגלית עם הכינור שלו, והוא דאג שישחררו אותי מהלימודים ביום שיש קונצרט. אז אני הייתי משתחרר, נוסע עם האופניים, ומבלה שם את שעות הבוקר. אני חושב שפה צמחה אהבתי למוזיקה. פה ממול, קומה שנייה, גר רפפורט, אליהו רפפורט, חבר בית אלפא לשעבר, אבא של גברוש, שבנה כינורות. זה היה הדירה שלו למעלה, קומה שנייה, מרפסת מצד ימין. בתחילת הרחוב בצד שמאל, הבית השני אני חושב, גר משפחת בורוכוב, שהוא היה כנר בפילהרמונית, אז זה רק כמה פילהרמונית, היה 36 או משהו כזה, והוא היה מורה לכינור. והייתי עובר שם ושומע תלמידים, אבל לא עלה בדעתי שההורים שלי יכולים לממן, נשמתי יצא, אבל אפילו לא ביקשתי. הדבר היחידי שניחם אותי זה מפוחית. אני מגיל צעיר, אני חושב שאני פשוט נולדתי עם מפוחית, ואני מגיל צעיר ניגנתי בבית, ניגנתי בתנועה. אני לא יודע איך הגעתי למפוחית. תראי, זה ליווה אותי כל החיים המפוחית, גם פה בקיבוץ ניגנתי, משפחה ניגנתי. זה אונר אורגינלי, ולא תאמין, יש אחד מודרני, זה נתן לי נרי. זו שלי שקניתי באיטליה לפני 40 שנה, באיזו חנות קטנה מצוינת. אחרי המפוחית, הטוף היה כלי המוזיקה השני שלי. החליטו שבמצעדים של התנועה, של הגדוד, של זה, צריכים מתופף. וכל אחד ניסה, ואצלי זה מיד כאילו שאני נולדתי עם טוף. וזה היה כבוד גדול. למה? כי ב1 במאי היו הולכים עם טופים. לא היה מפקד, לא הייתה תהלוכה, לא היה 1 במאי, לא היה זה בלי שאני אתופף. לגיל הזה שכבר אני בגימנסיה, אז היה לי ברור שאני לא אוכל להמשיך, אף אחד לא יממן לי לימודים. הסטיפנדיה הייתה, המלגה הייתה לשנה אחת. אני נורא רציתי להמשיך ללמוד. מה שמוזר הוא שאני מספר על איך ההורים התייחסו ללימודים וזה, לא אמרו לי, שמע, לך לעבוד, תעזור לנו בפרנסה. ברגע שהם ידעו שאני מבקש ללמוד, הם נתנו לי את האפשרות לחפש, למצוא משהו. ואז, היות והיה לי חבר טוב מאוד, רפי מהתנועה, רפי רוזנברג, הוא היה בבן שמן, ואני כתבתי לו ושאלתי אם יש אפשרות שאני אצטרף אליו לבן שמן. ורפי שם הסביר למדריך, חיים בר נחום, ידוע, תשמע, הבחור הזה הוא בחור חברתי אליי, והוא יודע לנגן, הוא יודע לרקוד, והוא יכניס פה חיים. שירת הנוער, שירת עידנו. דודה מגיע לבית הספר החקלאי בן שמן ומצטרף לקבוצת הלומים. בבוקר הם עובדים אצל חקלאי המושב, אחר הצהריים לומדים. החניכים חברים בתנועות הנוער. דודה מדריך קבוצה של השומר הצעיר. אחת החניכות שלו היא שולמית אלוני. האווירה החברתית מעולה, יש פעילות ערכית וחיי תרבות ברמה גבוהה. מקהלה, הצגות, קונצרטים. הייתה קבוצה עצמאית שהתפרנסה מזה שהיא עצמה מרוויחה, עובדת, מרוויחה ולומדת.
היות וזה היה קשור גם עם לימודים, אז זה נורא מצא חן בעיניי. היו שנים שלא רק למדתי, אבל בעיקר היו שנים שבו אני רכשתי הרגלי עבודה. אני הרי מימי חיי לא עבדתי. בן שמן אולי זה המקום ששם סיגלתי לעצמי או למדתי או רכשתי את האופי הפדנטי שלי, שאני נורא אוהב דיוק ואני נורא אוהב ואני משקיע בזה, וזה הודות לזה שנפלתי לידיים טובות. ממש צמוד לכפר הנוער היה מושבניק אחד, משפחת וייץ, דוד וייץ, ואני נתקבלתי לעבוד אצלו. בשנתיים האלה שעבדתי במשפחת וייץ, רכשתי לא רק ידע, אלא הרגלי עבודה. דוד וייץ היה קפדן, אבל הייתה לו סבלנות, הוא היה מסביר לי וסדר, בכל דבר סדר. היו יוצאים לעבודה, היה עוד חושך. במחסן כלים, שם של המושבניק לא היה חשמל, הייתה נורת נפט. אז הוא אומר, אתה תבוא למחסן, אתה צריך למצוא כלים, איפה תמצא את האבן המשחזת? תמיד היו אומר, אם לא תשים את זה תמיד באותו מקום, לא תמצא את זה. באבן המשחזת יש מקום. אני בא לשם, אני רוצה למצוא את זה שם. זו הייתה שיטה, ככה הוא הכניס בי את העניין הזה, שדייקנות בעבודה ומשמעת בעבודה ומסירות בעבודה זה ערך, הסך הכל הזיכרונות של בן שמן הם זיכרונות מאוד נעימים, ובעיקר הייתה לנו הרגשה טובה שאנחנו מפרנסים את עצמנו. גדוד השדה מקים בצפון תל אביב קומונה של מדריכים. בסיום הלימודים בבן שמן, דודה חוזר לתל אביב ומצטרף לקומונה. תקופת הדרכה הייתה תקופה נורא פעלתנית, אבל אנחנו בתור חיים בקומונה היה נחמד מאוד. מפני שהייתה צוות של צעירים שגרים יחד, מבלים יחד, וקיימנו את עצמנו, ועד שהחליטו שאנחנו מחסלים את העסק ובאים לבית אלפא. חברי גדוד השדה חולמים להקים קיבוץ בגליל, אבל מופעלים עליהם לחצים כבדים להצטרף לבית אלפא. משלחות מהקיבוץ מגיעות אליהם להסביר שאם לא יבואו, אין עתיד למקום. ב-1944 הם מגיעים לקיבוץ וקוראים לעצמם השלמה, כי הם משלימים את בית אלפא. אבא היה גאה בזה שאנחנו קיבוצניקים. כמו שפה מהיום מספר, הבן שלי הוא עורך דין, הבן שלי הוא גאון, הבן שלי הוא אלוף, הבן שלי קיבוצניק. אמהם בצעד בטוח, טוב ללכת בדרכים. איפה הייתה הפעילות שלנו? פעילות מוחלטת, היה בענייני תרבות. ערבים, מוזיקה, מקהלה, כל זה בלי השלמה הייתה שממה. לא הייתה הצגה שלא הייתי משתתף בה. החיבור שלנו עם ילדי המקום היה חיבור באמת פשוט טבעי. לא הייתה לנו בעיה, אנחנו. הייתה הרגשה שאנחנו גוף אחד. באתי לבית אלפא וידעו שאני חניך בן שמן ואני יודע לחלור. מה עשו? פק לרפת. וזה היה כמעט נתק מוחלט מהחיים החברתיים של ההשלמה. ואז באנו ואמרנו, אי אפשר כל הזמן ברפת. אז אמרו שתהיה תורנות, מתחילים מ3 שנים. 3 שנים כל אחד ייכנס, 3 שנים. ואז בפורים אני התחפשתי לאסיר, לבשתי בגדים של אסיר, ובנו לי כלוב, ועשיתי שלט, נידון ל3 שנים ברפת. פודי היה מרכז המשק. הוא ראה את זה, פרט בצעקות, מה זה לעבוד ברפת, זה מאסר, זה...
בשנת 1944 מוקמת הבריגדה, חטיבה יהודית לוחמת, חיל. עשרות אלפי בחורים מהיישוב בארץ ישראל מתנדבים לצבא הבריטי במלחמת העולם השנייה, מהם 5,000 לוחמי הבריגדה היהודית. תחילה רוכזה במצרים ומשם הועברה לאיטליה ולחמה נגד הגרמנים. בסוף 1944 דודה מחליט להתגייס לבריגדה. קודם כל כדי להתנתק מהרפת. ואז הקשרים שלי עם רבקה ככה התחילו לפרוח, ואני ערב אחד אמרתי לה, את יודעת, אני החלטתי שאני מתגייס. פה, שם, בכתה, למה? פה אמרתי, תראי, אני מרגיש שאני יכול, אני די צעיר בשביל לעבור את הצבא ולחזור. היא קיבלה את זה באומץ לב. קודם כל נסעתי להורים לבשר. אבא שלי קיבל את זה בדממה. אמא שלי ראיתי שחרדה. אבל אמרתי להם, תביטו, יש 10,000 התנדבו, וצריך להתנדב. רבקה ליוותה אותי. בתקופה הזו שהייתי בסרפנט, אז הייתי בא, כבר במדים הייתי בא לבית אלפא, לתל אביב. אני הייתי מקבל חופשות בגלל זה שהייתי מצחצח יפה מאוד את הנעליים ואת הברסה של החגורה. זה הצטיינות, את מבינה? לאחר מכן עברנו למצרים, אחרי כמה חודשים. אני קיבלתי לנסקורפורל, זאת אומרת סרט אחד, עוד בסרפנט. הכיתה שלי הייתה כמעט כולה קיבוצניקים. הסמל של הבריגדה שהיה תפור על השרוול, פה. וזה מה Jewish Brigade Group, זה הבריגדה, בעברית זה חיל יהודי לוחם. כל התקופה הזו הייתה חלופת מכתבים אינטנסיבית מאוד. רבקה הייתה כתבת, אהבה לכתוב, כתבה יפה מאוד, מספרת על הכל, ואני גם כן הייתי כותב, די הרבה, מספר לה. ואני אפתיע אתכם במשהו אחר. אתם לא יודעים מה שעומד, מה שאתם תקראו בספר שאני הוציא, השני. לא, שם יהיו הרבה מכתבי אהבה, ממש, של דודה ורבקה. אוי ואבוי. זה כבר עבר מזמן, עכשיו יש מכתבים אחרים. אתמול הייתה לי שבת ויצאתי קצת לטייל עם סוניה. אספנו פטריות וכולי. היה נחמד מאוד. כששכבתי לנוח, תקפו אותי געגועים חזקים נורא אליך. ממש לא יכולתי להירדם וכל כך להציג שלום. וגם עכשיו אני רוצה שתהיה פה. אני מציעה לך לצפצף שם על הכל ועל כולם ולבוא מהר הנה. אני כבר מחכה לך. מה? פילוסופיה. ועכשיו, שלום לך ילדה חביבה. מצב רוח טוב ואליס קפץ עליי בימים האחרונים. בעצם אינני יודע מדוע בדיוק, אך בלי ספק למכתבים הנחמדים יש חלק ניכר במצב רוחי. הערב אין לי חשק לכתוב מגילות וסיפורים ארוכים, כפי שנוהג אני תמיד. אסתפק רק באמירת שלום ובנשיקות לוהטות, שאני מטיסן אלייך ובייחוד אז רצוני שאחת הנשיקות תפגע דווקא בנקודת החן שלך מתחת לשפתותייך. אם באמת מתמלא רצוני המשונה, ספרי לי במכתבך, טוב? שלום שלום ולי מנוחה, ילדה יקרה. מה? אני פשוט חנה, אני מקווה שזה לא יהיה בסדר. חנה, ההסכם בינינו שאת נותנת לנו קודם לקרוא. שלום רב לך רבקלה.
נזכרתי לפתע בשיחה שהייתה בינינו על הר הכרמל בשומריה, כשנחנו בצהרי יום בצל העצים. זוכרת את? אמרת אז שחייל מוכרח שיהיה לו איש קרוב, חבר, חברה, שיוכל להיות לו שותף מלא בשמחה ובצער. כך אמרת, נכון? אף פעם לא הרגשתי כמה אמת יש בדברים אלו, כשם שמרגיש אני בערב זה. ובאמת תמה אני על חבריי האומללים, שאין להם נערות אהובות כמוך, שאין להם ריב קלות, שאפשר לכתוב ולספר להן על הכל, ואפשר גם למזוג ולהציף אותם באהבה עמוקה מתוקה. נשיקה חמה ומתוקה, דודה. דודה מגיע עם יחידתו לאירופה בסיום המלחמה. אירופה מלאה בפליטים ניצולי השואה אשר מרוכזים במחנות על ידי אונר"א והג'וינט. חלק ממתנדבי הבריגדה נשארים כדי לעזור לשארית הפלטה, לארגון הצעירים לעלייה הבלתי לגלית ולהשגת נשק. דודה וחברו מהקיבוץ מנחם אגמון מתנדבים להישאר באירופה. דודה מדריך בני נוער באיטליה, הדרכה חברתית, צבאית, פעולות, תרבות, מסיבות. היו שם ילדים שעברו דברים נוראים, סיפורים נוראים. חלק מהם היה מספר את זה ביידיש, את הסיפורים שלו. אבל אני הרי לא הבינותי בפסיכולוגיה שום דבר, אבל מה שהבינותי שהם צריכים להשתחרר מהסיפורים שלהם. והם צריכים אוזן קשבת. היו הרבה כאלה שסיפרו סיפורים, וכשהיינו יושבים במסיבה, והיינו רוקדים והיינו שרים, היה פתאום פורץ איזה מין מצב כזה שאת לא יודעת מאיפה זה בא בכלל. שהם היו נזכרים בסיפורים וזה היה הורס את הכל. הם היו אנשים שהרצון שלהם להשתלב, למדו עברית בצורה מסחררת. למדו את השירים, למדו את הריקודים. כל הקבוצה הזו שאנחנו טיפלנו בה, בצורה מאורגנת כמעט שנה ומשהו, ואחר כך עלו לארץ, וכמו שהם באו מיד גייסו אותם לפלמ"ח. לחיילים המשוחררים ניתנת אפשרות ללימודים עם מלגה מהצבא הבריטי. דודה רוצה ללמוד וטרינריה. הוא מקבל המלצה מהמורה שלו בבן שמן, עובר בהצלחה את המבחנים ומקווה ללמוד באנגליה. אבל מסתבר לו שניתן ללמוד רק בהולנד או בגרמניה. וכשהגעתי ארצה, אז רבקה אמר לי, מה בקשר להמשך של לימודים? אז אני אמרתי, תראי, עכשיו אני פה בקיבוץ, אז אני כבר רוצה להתערות במה שמתרחש פה, כל זה, ובזה הסיפור על הווטרינריות נגמר. הגענו הנה באפריל 47 לנמל חיפה. אנחנו ישר מהאונייה, מנחם ואני הגענו לבית אלפא. לי היה ברור שרבקה היא זו שתפגוש אותי. באמת מיד פגשה אותי, והיות חליפת המכתבים שלנו הייתה די לוהטת, די חמה, לא הייתה לנו בעיה כך וגם הכרנו קודם, וזה לא מפגש ראשון. עברנו לגור יחד בכלל בלי שום התלבטויות. כעבור כחודשיים דודה ורבקה מתחתנים. החופה הייתה ב-30 ביוני 1947 אצל הרב בעפולה. אספו פועלי בניין מהסביבה כדי שיהיה מניין. מה שאבא שלי כעס עליי, שלא דאגתי שתהיה לי טבעת. אז הוא חשב למה, איך קרה שלא קנית טבעת? אז יולקה הורידה את הטבעת שלה ואני קידשתי אותה בטבעת של יולקה. יולקה לא הייתה נשואה רשמית, אבל הייתה לה טבעת. שם המשפחה, לפני שנולד מיכה, רבקה אמרה, בוא נחליף עכשיו שמיכה כבר ייוולד בשם המשפחה החדש שלנו. ישבנו ככה חבר'ה מהשלמה, אז אני אמרתי, מי שייתן שם טוב מקבל פרה אדומה. שוקולד. היו כל מיני שמות שם, שמות של פרחים ובלומן, בלומן זה פרח. והוא הציע הדס. הדס זה צמח, רב שנתי,
תמיד ירוק, זה נחשב לצומח צנוע, לא מתיימר להגיע השם בסמליות הוא טוב. אז אני באתי לתל אביב, אמרתי לאבא, תשמע, אנחנו רוצים לשנות את שם שרצינו להדס. אז אבא אמר, אם אתה תהיה הדס, אז גם אני אהיה הדס. באמת, אבא מיד קיבל את זה. ואז שינינו את השם, ומיכה נולד, והוא כבר נרשם בשם מיכה הדס. בשנת 52 פנה אליי יעקב איתן, שהוא היה מזכיר קיבוץ, ואמר לי, תשמע, אנחנו רוצים שתבואו לעבוד בלול. אמרתי לו, תשמע, לול זה עבודה בשביל בחורות, לא בשביל בחורים. למה? כי בבן שמן אף אחד לא רצה ללכת ללמוד במקצוע הלולנות, אף אחד לא רצה ללמוד. לול זה היה טאבו בשביל גויים. אמרתי לו, אין לי שום יחס לדבר הזה. לא, כי יש שם תפקיד חברתי, הוא אומר לי. יש שם מלחמה, אתה תהיה מתווך. אמרתי, אם זה תפקיד חברתי, טוב, נקבל לתקופה קצרה לעבוד בלול. והתפקיד שלי היה כמובן סבלות, מה שמה יש לעשות בלול, סבלות. להכין תערובת וכן הלאה. היה איש חכם אחד שם, גימפל. והוא אמר, תשמע דודה, תיכנס לחלק המקצועי, תראה כמה שזה מעניין. והעסק הזה לקח אותי, לפני שהתחלתי לקרוא ספרות, אחר כך יותר מאוחר יצאתי לקורס של 3 שבועות, וככה נתקעתי באופן זמני ללול. עברה שנה, עברה שנתיים, והפכתי כבר להיות מנהל ללול. אני השקעתי הרבה יותר בלימודים, אני פשוט קראתי הרבה ספרות, הייתי נוסע להרצאות, כי הסתבר שהענף הזה הוא ענף דינמי, הוא משתנה, כל שנה מתחדשים דברים, מפתחים דברים, משנים שיטות. אני גדלתי עם הלול, הלול גדל איתי. ב-1960 דודה יוצא עם משלחת של חברי בית אלפא לעזרת הקיבוץ הצעיר עדמית בגליל המערבי. הוא מדריך חברתי ואף עוזר להקים את הלול הראשון. החברים מועסקים בנטיעות על ידי הקרן הקיימת לישראל. הייתי שם לפני 2 עם סוניה ואהוב, עשינו טיול, היה אחרי מותה של רבקה. נכנסנו לקיבוץ עדמית, משהו שמדהים, אי אפשר להבין איך היישוב הזה הפך איך הקיבוץ הקטן הזה הפך ליישוב. מדהים יותר זה כל היערות, את נוסעת ביערות כמו בשוויץ. ואת כל הדבר הזה אנחנו עם הגב הכפוף שלנו, שם עם העדר בבוקר. את רואה היום יער עצום כזה, זה באמת... אירוע מכונן נוסף היה השתתפות דודה כזמר במקהלה במשלחת שייצגה את ישראל בפסטיבל הנוער הדמוקרטי הבינלאומי שהתקיים במוסקבה ב-1957. המפגש עם יהודי רוסיה היה משהו לא ישוער. הם יצאו לרחובות והפגינו את יהדותם בפרהסיה, וזה היה דבר מדהים. כל בוקר על יד השער צבעו 100 אנשים. חוויה נוספת הייתה לי בבית הכנסת, זה היה משהו מדהים, מפני שאמרו לנו, תראו, אתם הולכים לבית הכנסת, נתנו לנו ספרי תפילה ושקיות עם תפילין, ואמרו לנו, תראו, התנפלו לכם יהודים, יש לכם מתנה לתת מתנה. עלינו למדרגות של בית הכנסת הגדול של מוסקבה, חיכו המונים, והייתה צפיפות ממש ככה נדחקנו, ואני הולך, ואני רואה בצד עומדת איזו אישה עם עיניים, אז אני לא יודע, באופן אינסטינקטיבי ניגשתי אליה, ונתתי לה את התפילין ואת היא פרצה בבכי נורא. היה מרגש. צילמתי 100 צילומים. כשבאתי ארצה והיו לי המון פילמים, לא היה לי כסף בשביל לשלם בשביל הפיתוח. היה צלם אפרים איירדה בתל אביב, ידוע, כולם יכירו אותו,
באתי אליו ואמר, תשמע, אני אפתח לך בגודל גלויה את כל התמונות, אבל את הפילמים תשאיר לי. ואני הסכמתי. והסוף היה שהוא ניצל את זה ופיזר את זה, בכל מקום אני מוצא, בכל מיני ספרים, בכל מיני אני מוצא את התמונות שלי, אבל יש לי פה התמונות בגודל של גלויה. יצאו כמה חברות, יצא אלבום תמונות, שרוב התמונות הן שלי. אני למדתי על מנדולינה כשהייתי בקומונה. ידעתי לנגן קרקוביאק, ידעתי לנגן ריקודים, וידעתי בעד לנגן לפי תווים. באיטליה החלטתי שאני מנגן גם על אקורדיון. ביקשתי מאחראי שלנו שישב במילאנו, אמרתי לו, אני רוצה שיקנו לי אקורדיון. כי יש ריקודים, יש נערים, יש לימודים, בסוף אישרו תקציב, נסעתי לברגמו ונכנסתי לחנות, קניתי אקורדיון. עם האקורדיון הזה הוא ליווה אותי כל השנים שהייתי באיטליה. כמו שהנגינה הייתה אצלי דבר כמעט דומיננטי, גם השירה במקהלה. כבר בגיל צעיר הייתה מקהלה בתנועה. אחר כך הייתה מקהלה בבית ספר, ומי היו המורים שלי? בבית ספר ממי? לא תאמיני. המורה הראשון היה מערבי, ואחר כך היה לי מורה דניאל סמפורסקי. אני הייתי תלמיד מאוד, אהבתי מאוד את השירים האלה, ועלינו הוא לימד את השירים הראשונים שלו. והוא עשה מקהלה בבית ספר, השתתפתי בה. לאחר מכן היה לי מורה שלמה אופמן, קומפוזיטור ומנצח, וגם כן הייתה מקהלה, השתתפתי. הגעתי לבן שמן, חנן אז קצת, ודאי שהייתה מקהלה בבן שמן, השתתפתי. זאת אומרת, זה לא רק חיפשו אותי, אני חיפשתי את המקהלה, אפשר היה לשיר במקהלה. בתנועה הייתה מקהלה של תיאודור. תיאודור הביא לנו בכלל תרבות. אני בטוח שיש קנונים שאת אפילו לא יודעת, ששרנו אותם אז. עייפתי כל אשר עזבתי, מתי? זה קנון פנטסטי, מסובך ככה וזה. בבית אלפא, כמובן שהייתה מקהלה. הייתה מקהלה של תיאודור, אחר כך הייתה גם מקהלה של שלמה יופן. לרינת, התקבלתי הודות לזה שהייתה הקלטה בכל ישראל, והם באו להקליט פה, שהאחראי על ההקלטות היה חנוך חסון, והוא שמע אותי שר. יום אחד הם מצלצלים לי ואומרים, תבוא למבחנים למקהלת רינת. אמרתי, מה פתאום מקהלתות? איפה באתי? באתי לחזרה לביתו של גרי ברטיני. הוא המנצח של רינת. שאלתי, מה אתה רוצה לשיר? אמרתי, אני מכיר קורל של באך. מי ייתן ראשי מים. שרתי את זה, אני חושב ששרתי את זה בסדר. אמר לי, יופי. הדבר המיוחד במקהלת רינת זה שהחזרה היא שירה מיד, כולם שרים יחד. אין דבר כזה שמלמדים כל אחד. ולמה? מפני שכולם קוראי תווים. אני חושב שזה שהצלחתי להתברג למקהלת רינת, זה עשה לי כמה שנים טובות מאוד.
שאנחנו ביצענו את קונטינוע במסגרת של יובל התנועה. מהזמרים האורגינליים אני היחידי שנשארתי שם. לקונצרט שהיה בגן שמואל באו גם מקהלת רינת. אז בא גם גרי ברטיני. אחרי ההופעה הוא אמר לי ככה: על היצירה עצמה אפשר להתווכח, על השירה שלך אי אפשר להתווכח. הרגשת שאתה רוצה לעשות איזה קריירה כזמר? לא. למרות זה שרבקה כל הזמן אמרה, אתה יכול, תיסע, תעשה, פה, שם. לא הייתה לי שום אמביציה, כי אמרתי לך עוד קודם שבמה זה לא היה הדבר האהוב עליי, בכלל לפיה. הדבר הכי שנוא לי זה החזרות, גם כשהיו הצגות. הייתה הצגה בבית אלפא, דוד ושאול, או שאול על הגלבוע. אנוכי הייתי שאול, כל כך הרבה חזרות וחוזרים על אותו דבר, אני השתגעתי. הרגשתי טוב בשירה, בחג, לשיר סולו, משהו, זה לא היה משהו. אבל כשהתחילו כל מיני חזרות כאלה. החומר שהסכמתי לשיר היה לרוב חומר שהתאים מאוד לקול שלי. דברים סופר ישנים. הנה אתה, מצאתי כבר תקליט אחד. זה ניחוחי אביב. ופה נדמה לי שאני שר גם, נכון? זה השיר של אוסף שירים של נחום איימן. וכתוב פה דוד הדס, דודה, הלא הוא הלולן של בית אלפא. יש לי אוסף של תקליטים אחד. חלק גדול הבאתי מארצות הברית. מקהלת רינת נכנסה לחנות הכי גדולה בניו יורק. יחד כמובן עם גרי ברטיני וכל זה. אז כולם היו מראים את תקליט, רצים לגרי, זה שווה. באמת אני קניתי כמה תקליטים בעצתו של גרי, זה משהו בלתי רגיל. ככה רכשתי כמה תקליטים כאלה. חבל לי להיפרד מהם, אבל היורשים שלי ודאי לא ידעו מה לעשות עם זה אפילו. תוך כדי עבודתו בלול בקיבוץ, דודה מצטרף להנהלת איגוד המשקים המייצרים ביצי רבייה לאפרוחי פיתון. הם מציעים לו לצאת לאיטליה, לעבוד בחברת הבת של האיגוד, אנק איטליאנה, הספקית הכי גדולה באיטליה של ביצים ואפרוחי רבייה. באיטליה ענף הלול נזקק להדרכה. הם עבדו בשיטות מסורתיות והישראלים מביאים להם ידע מודרני. כשאני באתי לאיטליה היה מוסכם שאני נוסע בהתחלה לבדי, אני נסעתי בפברואר, אני אתמקם שם, אמצא דירה, ובחופש הגדול ביולי תבוא המשפחה. הייתה לנו בעיה עם מיכה יד בצבא, ואנחנו התלבטנו מאוד. אנחנו התייעצנו עם מיכה, ומיכה אמר, כן, יש סבא וסבתא, יש משפחה, יש זה. אני לפני יצאתי לאיטליה, מצאתי מורה לאיטלקית בבית שאן, ילידת איטליה, והיא אמרה לי, תשמע, כמה חודשים יש לך? יש לך 3 חודשים ללמוד? אני אלמד לך דקדוק. אמרתי, דקדוק אני אוהב מאוד. וכשהגעתי לאיטליה, השפה נראתה לי כמו דבר מוכר לי. הם השתגעו מהשפה שלי. הם אמרו לי, אתה מדבר איטלקית, אנחנו לא יודעים דקדוק כמו שאתה יודע. אני הייתי כל יום מלווה אותם בפקיעות, ואני מהר מאוד הבינותי שפה יש בעיה של תחזוקה. אני רואה, הלחות לא עובדת, הטמפרטורות לא מדויקות, כל מיני דברים כאלה. אמרתי לו, תשמע, אתה רוצה שאני אפתור את הבעיה? אז תן לי פה סמכויות, תן לי הכל שלך, תעשה מה שאתה רוצה. והוא אמר לי, תדע, הם לא אנשים קלים העובדים שלי. אמרתי לי, תשמע, אני לא מבקש מהם, מה שאני מבקש מהם אני בעצמי עושה את זה. הם השתגעו שהם ראו אותי שאני בא עם אוברול בבוקר, ונכנס, חודר לתוך המדגרה ומפרק שם הוונטילטור,
שהשק שלו שצריך לספוג לחוט קשה כאבן. כשהם ראו אותי עושה איתם את הדבר הזה, היה אמון מוחלט. המילה שלי הייתה מילה קדושה. הם נשמעו לי כמו ילדים. הסיכום היה שהם ילכו, חגי ואפרת, לבית ספר יהודי. ואני מצאתי דירה מצוינת, קראו לבית הספר. ואז בית הספר היהודי שלח מורה על חשבונם. שלח מורה שתלמד אותם בבית איטלקית, את חגי ואת אפרת. הדבר המצחיק הוא שאפרת במהלך השנים קיבלה את הציונים בדקדוק הכי גבוהים בכיתה שלה. חגי השתתף שם בפעילות של התנועה במילאנו. הייתה לו נטייה למוזיקה, הוא התחיל ללמוד צ'לו בארץ, את הצ'לו סחב איתו לאיטליה, קנינו לו טוסטוס והוא היה נוסע עם הצ'לו על הגב לקונסרבטוריון. הם למדו יפה מאוד את השפה, הם הסתדרו. רבקה גם כן התחילה ללמוד, ורבקה הייתה כך אישה פעלתנית. היא החליטה שהיא הולכת ללמוד גזרה בשיטה מיוחדת. היא נרשמה לקורסים, והיה לה כישרון ללימודים האלה, והיא באה לארץ, אז היא עוד כמה שנים טובות עסקה בלימוד, הייתה נוסעת לניר דוד, הייתה נוסעת למשמר העמק פעם בשבוע. פה בבית עשה קורסים. רבקה גם למדה לבשל, ידעה לבשל, ורכשנו מהר מאוד חברים ישראלים באיטליה. והיו לנו תנאים טובים. הם היו נוסעים איתי הרבה מאוד, וזה היה כיף. דודה נשאר נציג יחיד של החברה בכל איטליה. הוא משתף פעולה עם סוכן איטלקי של האיגוד שכבר פועל במקום, כדי שהוא יתפנה לעסוק רק בבעיות המקצועיות. זהו פליני, שמכיר היטב את השוק ולדודה יש אמון מלא בו. עם הזמן הם הופכים לידידי נפש. הייתי בא עם המשפחה אליו, והוא יודע לקבל אורחים באופן בלתי רגיל, הוא ואשתו, ואחר כך כשכבר עזבתי את האיגוד, ובאתי לשם בתור מדריך או בתור פותר בעיות, אז הוא היה תמיד הכתובת, כי דרכו ידעתי בדיוק מה מתרחש, הייתי בא אליו. ואז הוא אמר, תשמע, תעזוב מלון, אני לא רוצה מלון זה, אתה גר אצלי ופינה לי חדר. פליני, כמובן שהקשר הלך והתהדק, כשהוא היה מבקר בארץ, הוא היה תמיד על בית אלפא, והוא גם בבית אלפא, הוא היה בן בית פה, הרגיש את עצמו. אגב, הוא בא פעם אחת והיו לו בעיות עם ברכיים, מחלה, אז שיקנו אותו פה כמה ימים, טיפלו בו, התקלה הייתה מביאה לו אוכל. כמעט כל שנה היינו נוסעים, כי הוא העמיד לרשותנו גם מכונית, גם וילה, גם מקררים מלאי אוכל, והיה אירוח יוצא מן הכלל, והיינו נוסעים בשבועיים, 3 שבועות כל שנה. תמיד הצטרפו אלינו סוניה ואהוב. הילדים גדלו אצלי לברכיים, זה לא... ואחר כך נולד לו נכד. מתי נולד הנכד? ב-19 ליוני, ביום הולדת שלי, 19 ליוני. השם שלו זה סטפנו דוידה, הוסיפו לשם דוד. אז יודעים כולם שיום הולדת, ההבדל הוא רק 60 שנה, זה הכל. הסיפור עם איטליה והמשפחה הוא סיפור של אהבה באיטליה, אהבה איטלקית, האופי של אנשים הוא נורא נעים, מאוד חברותי. בשבילי זה היה אוניברסיטה נהדרת, בשביל רבקה זה היה תענוג לו, היא כל יום שם נהנתה.
הם נורא רצו שאני אשאר שם לחתום לעוד שנתיים. אני ידעתי דבר אחד, אם אני מקבל את ההצעות שלהם, אני לבית אלפא כבר לא חוזר. היה לי ברור. זה כבר עמדה אחרת, זה משכורת אחרת, זה תנאים אחרת. אז אני אמרתי לה, לא, אנחנו חוזרים לבית אלפא. המשפחה חוזרת לקיבוץ ב-1970. דודה חוזר כמובן לרכז את הלול. אלה שנים של חידושים רבים בענף. בשנת 1977 הוא מתמנה למנהל איגוד משקי עופות לרבייה. דודה מוצא עניין רב בעבודה, ובניהולו הם מגיעים להישגים חשובים. התגברות על מחלות קשות בלולים והצלחה בשיווק לארצות רבות. בתקופה הזו מיכה נכנס לעבודה, והוא ניהל את הבית אימון. ואז מיכה לקח את הדברים בידיים, באמת הוא איש, הוא בולדוזר. אז הזמנו לא לול אחד, אלא 2 לולים, עם ציוד מודרני. ופה היוזמה של מיכה הרחיקה ללכת, והוא החליט שהמערכת הזו צריכים להכניס אליה מערכת של פיקוד על ידי מחשב. זה היה רעיון משוגע. ואז הוא בנה מערכת, והמערכת הזו שלטה על חלק גדול מאוד מהפעילויות, מהפונקציות שדרושות. הפלא ופלא שמיכה גם דאג מיד שיהיה לו מחשב בבית, שהוא יוכל לפקד דרך הבית שלו על המערכות שישנם בלול. דיוק, הקפדה בהחזקה, לא לתת לשום דבר להיות מוזנח, הכל צריך להיות במקום, הכלי עבודה שיהיו תקינים ולא צריך לחפש אותם. בקיבוץ דודה פעיל בוועדות ומתמנה למזכיר בית אלפא ב-1989. לאחר מכן הוא מצטרף לבית האימון ועם הזמן מנהל את המקום. כאן הוא מתמיד שנים רבות בעבודה יחד עם שותפים צעירים. שלום מר דוד הדס. מכונה דודה. דודה? דודה זה השם מילדות קוראים לי. לא רק בקיבוץ, אתה אומר. לא רק בקיבוץ, דוד זה בשביל המשטרה, בשביל קופת חולים. אבל פה אתה לא במשטרה ולא קופת חולים, אז איך אתה מעדיף שנקרא לך? כן, מילדות. דודה. כן, אפילו במשפחה קוראים לי. ואתה מבית אלפא. באמת. ואתה לדעתי הלולן הוותיק ביותר במדינה, זה נכון? אני לא יודע, אולי יש אחרים שאני לא מכיר אותם. אבל אני כבר 53 שנה בלול. בלול, ממש בלול. ומשנת 52 עד היום, וכמעט ברצף, עם הפסקות קטנות מאוד. מה זה אומר להיות כל כך הרבה שנים בלול? זה אומר לגדל תרנגולות, ביצים? לא, זה אומר שהמקצוע מעניין. כן? מקצוע דינמי. אתה מתעורר בבוקר, יש לך כבר חידושים, אתה עובר הלילה. מה זאת אומרת? איזה חידוש יכול להיות? זהו ענף שהפך להיות כמעט לתעשייה. ובתעשייה מחפשים כל הזמן דרכים לשפר את התוצרת, להיטיב את התוצרת וגם להוזיל את התוצרת. אבל אתה בגילך, בן כמה אתה? אני בן 81, אותו. ואתה עוד מה, באמצע הלילה מתעורר, הולך לבדוק את הלול? לא, אין צורך ללכת, כי יש לנו מערכת ממוחשבת, וכל המהלכים שאנחנו מבצעים בלול נעשים על ידי בקר ומחשב, ופשוט האצבעות עובדות, לא צריכים לרוץ. זאת אומרת, אתה, יש לך בבית כבר מחשב? יש לי בבית מה שיש בלול, במשרד הלול יש לי בבית. וכשאני גומר את העבודה, אני קם בבוקר ונוסע עם הווספה לעבודה, ושם מנהלים את העניינים. עוד עובד בלול? כן, אני קם כל בוקר. אתה מזמן יכולת לצאת לפנסיה, לא? יכולתי, אבל אם עדיין אני יכול להביא תועלת, ומעריכים את התועלת הזו שאני מביא, מעריכים את העבודה שלי, אז למה אני צריך לפרוש? אני יכול להמשיך כמה... רגע, אתה יודע מאיפה התרנגולת בכלל, מה מוצא התרנגולת? אם אני אגיד לך שזה מהזוחלים, אתה תאמין לי? ברצינות? ובכן, זה מהזוחלים. מה קדם למה? הביצה לתרנגולת או התרנגולת לביצה? זמן רב חשבתי שהתרנגולת. מה חשבת? חשבתי שהתרנגולת. אבל אחרי שאני מחזק, חיזקו את הדעה שהמקור זה ביצים. זוחלים. זוחלים. אז אני מאמין שהביצה קדמה. פתרת שאלה פילוסופית עתיקת יומין. תודה רבה דודה, הדס, תודה רבה. קיבוץ זה דרך חיים,
שיש בה, עדיין יש בה מסגרת של אחריות הדדית, יש דברים של ערבות הדדית. את יכולה לשאול אותי למה הייתה לך אפשרות של פז לא לחזור מאיטליה ולעשות... אז העובדה שלחיות באושר או לחיות באושר כספי או במצב כלכלי אחר, זה דבר שמשך אותי. דווקא משך אותי פה העניין שיש פה חיים חברתיים, יש פה אחריות הדדית. אלה הדברים שבגללם לא עזבתי את הקיבוץ. האמת היא שאני מאוד מצטער שהבנים שלי לא הלכו. אני מאוד מצטער שהם לא בקיבוץ. כל אחד בחר את מה שטוב לו. אז עכשיו אי אפשר להגיד שאני בחרתי את הקיבוץ מחוסר ברירה, אלא אפשר להגיד שאני בחרתי בקיבוץ, למרות זה שהיו ברירות אחרות. אז לכן אני פה, ובטלפה בשבילי, מה זה? זה בית. אנשי השלמה עברו יחד את כל מסכת החיים, עם רעות וחברות עמוקה. ההוואי הכל כך מיוחד שלכם, הוואי של ילידי הארץ, הוואי קולני, עם הרבה ספונטניות וללא גינונים, ואנחנו הבנים הסתכלנו בהערצה על היחסים המיוחדים שביניכם, על היכולת הנפלאה שלכם להתלכד ולתת כתף אחד לשני ברגעי שמחה ולהבדיל ברגעי צער. ההרגשה היא כי להיות בן של ההשלמה זה לא רק להיות בן של הוריך בלבד, אלא הרגשה שאתה שייך לחבורה כולה. לכולם אכפת ממך והם מקרינים עם תחושת חום ודאגה מיוחדת. השלמה כל השנים הייתה דלת פתוחה בין אחד לשני. אצלנו זה היה דבר מובן אליו. גרנו באוהלים יחד, גרנו בצריפים יחד. פותחים דלת, הנה אני פה, בוא, יש לנו על מה לדבר. העובדה שאנחנו ותיקים מאוד בקשרים אחד עם השני. הקשרים אומר שאני יודע את כל מה עבר עליו, את כל הצרות שהיו לו, את כל הדברים הטובים שקרו לו. תולדות חייו הם בשבילי דבר שאני יודע אותם לא מסיפורים, אני הייתי על ידו. אני חושב שזה מה שעושה את הקשר בינינו. סוניה ורבקה היו ביחסים מאוד קרובים. זו הייתה חברות ממש מילדות. אותו דבר אני ואהוב. התעתקו מאוד הקשרים מאז שיצאו משפחות לחופש מבושל. אנחנו היינו צמודים עם סוניה ואהוב כל השנים. מובן מאליו שאחר כך שהתחלנו לנסוע לאיטליה, אז הם היו הזוג הנלווה אלינו תמיד. אז זה טבעי מאוד, אני לא יודע איך זה יכול להיות אחרת. המאפיין המרכזי אולי בתכונות של רבקה זה היה שהיא הייתה סקרנית לראות מה מתרחש במקומות אחרים. תשתוממים לדעת מה המתנה הראשונה שהבאתי לה מיד כשהתחתנו. קניתי לה אטלס ענקי. שאני ידעתי שהאטלס זה בעצם ביטוי לזה שיש לה רצון לראות כל מה מתרחש במרחבים. 4/6/47. רבקלה המשתוקקת לטור את העולם מדודה, ולמטה בסוגריים ביום שצלצלו הפעמונים. זאת אומרת, זה כשהחלטנו להתחתן. האטלס הזה כמובן, כל העולם משתנה. אנחנו התבגרנו והעולם משתנה. ההוצאות הראשונות והתקציב הראשון הגדול שלנו היה שרבקה יצאה לחוץ לארץ. היא כבר באותה שנה נסעה לקפריסין, זה כבר היה חוץ לארץ. היא חזרה מקפריסין ואחרי כשמיכה נולד, ומיכה היה בן שנה אני חושב, היא החליטה שהיא רוצה לנסוע לאירופה. הוא חזר מהצבא הבריטי והיה לו קצת כסף והיה לו אקורדיון. הוא תמיד היה מנגן.
אוהב מוזיקה, אז הוא מכר את האקורדיון, ובזה נסעתי לאנגליה ולצרפת, הייתי בפריז איזה חודש, יותר. ואחר כך הייתי באנגליה איזה חודש, יותר. וזה היה חלום חיי, שאז כולם הסתכלו עליי כמו מטורפת. ומאז עד היום הזה, זה חלום, זאת אומרת, אני מגשימה את החלום הזה כל חיי, והייתי כבר כמעט בכל העולם. היא בזה הדביקה את כולנו, אני חושב שחגי עכשיו, שהוא משוגע לסיורים וטיולים, הוא ודאי ירש את זה ממנה. גם אני חושב שחלק מהנכדות שלי ירש את זה מרבקה. המפגש עם אנשים ומנהגים, זה נורא עניין אותה. בכל מקום שהגענו, היא הסתדרה עם אנשים, סקרנות, כל דבר עניין אותה. הסיבה שהיא רצתה להישאר באיטליה זה לא מפני שאיזה תנאים מיוחדים היו לנו שם, אלא האפשרויות שיש לנו להסתובב באירופה, בעולם כולו. היא השפיעה עליי בהרבה דברים. עקרונית החליטה שהיא לא תתנהג כמו ההורים שלה. מפני שהילדים שלנו חיטטו במגירות שלנו וירשו לעצמם לקחת בלי לשאול וזה. היא השלימה עם זה והיא אמרה, כך אני רוצה, מפני שלי אסור היה לגעת בשום דבר בלי רשות. אז הדבר הזה השפיע גם עליי, כי אני הייתי יותר קפדן, יותר פדנט. אני חושב שמה שהתכוונה בחינוך הזה, לומר, שצריכים לתת לילד לחיות עם הנטיות שלו, עם האפשרויות שלו, היא בכל מצב, כי זה לא חשוב אם מישהו רצה לעשות דבר שהיה כנגד עצמה, היא השלימה עם זה. גם עם הנכדים שמענו על אפשרות שתהיה אינטימיות, אבל יחד עם זה, לכל אחד יהיה חופש לעשות מה שהוא רוצה, לראות את הנכדות שלנו מדברות עם רבקה, זה היה כאילו ששתי חברות משוחחות ביניהן. מתישהו, אני יודע, רציתי תשומת ליבה, היא עמדה שמה, שרקתי לה, היא ידעה שאני שורק לה. זו הייתה שריקה שאני הבאתי אותה מקבוצה מהתנועה, וזו הייתה שריקה משפחתית. סיימתי לעבוד במחצית חודש יולי השנה, זאת אומרת, הנאמנות שלי לענף הלול נמשכה 62 שנים. היה לי טוב בענף, וזה עניין אותי פשוט מאוד. אז כל זמן שאני עוד ראיתי שאני יכול להביא איזושהי תועלת, אז אמרתי, אני אשאר. אריכות ימים, אני חושב שיש בזה גנטיקה. אחרת, איך אני אראה מסברים, שלושתנו חיים יפה, הראש במקומו, הרגליים מעט כושלות, אבל אנחנו במצב הראש צעיר. ברגע שאני הפכתי להיות פנסיונר, רק בחודש יולי, בתחילה הייתי מודאג מאוד. חשבתי, אם אין לול אין חיים, אז אני אומר לכם, בלי לול יש חיים נהדרים. ברגע שעזבתי את זה והחלטתי שאני לא מתעסק יותר עם הלול, ברחו ממני כל המחשבות שאני צריך לחשוב על הלול, וצריכים לעבור לתחומים אחרים. אני לא איש ספר. לצערי, מגיל מסוים אני כמעט קורא מעט מאוד. בניגוד לחברים שלי אחרים שהם קריינים גדולים מאוד, אני מקנא בהם. רבקה הייתה קריינית. בחופשות שהיינו יושב באיטליה, שלנו לא הייתה סבלנות לקרוא את כמה ספרים של עמוס עוז, היא הייתה מספרת לנו, היא קוראת ולמחרת הייתה מספרת לנו את הסיפור. דבר אחר שאני משוגע למוזיקה, אני אוהב נורא מוזיקה. אני יכול לשמוע מוזיקה טובה. שעות, זה מספק אותי. ואני גם משתתף באוניברסיטה של הזקנים בגלבוע. שנים יש לי הובי, אני אוהב מאוד לטפל בדברים חשמליים. ואני אוהב להשתשע עם זה, מביאים לי פה המון נבררים לתיקון, סירים לתיקון. יש פה גם עבודה יצירתית, אני מתקן, אני משנה. הם זורקים אותם בגלל שטויות, לפעמים טיפת שמן פה מקימה, הנה מה שריה הביאה לי, סך הכל פתחתי,
טפטפתי טיפת שמן וזה עובד כמו חדש, וזה יעבוד עוד 10 שנים. ממש עובד, אין מה לדבר. אוהב לראות ספורט, לא כדורסל לצערי, גדה רק כדורגל. בלאו הכי בחלק מהתוכניות אני נרדם, תענוג להירדם מול הטלוויזיה, אבל אני שמעתי שזה תענוג של אנשים רבים בני גילי שהם נרדמים. היום עובר מהר. אין לי שום תחושה של בריאות. חגי, אין שבוע שלא יבוא הנה, טלפונים, דואג. בן כזה, זה עונג גדול. הזו עושה אותה יואב, החתן העתידי של נויה, והוא עושה עוגות מצוינות. יוכל להפוך את זה למקצוע. בואו, תתכבדו בעוגה. הוא נותן מסורה, הוא לא מכבד כל אחד. לא, ודאי שאני לא מכבד כל אחד, אבל אני מספק לו את הקוניאק. צהריים בדרך כלל אפרת מכינה לי כמעט כל השבוע. אם היא לא מכינה לי, אז אני אוכל בחדר האוכל. בכלל, עניין הכלכלה, גם כשאדם עובד, היא לא הנושא הכי מכביד על האדם. מסתדרים עם זה. סוניה דואגת לי, סוניה היא דואגת לי, יופי. היא לא יעבור שבוע שלא תביא לי אוכל, תביא לי יוגה, היא מטפלת בי, יפה מאוד. אז אם יש בת כמו אפרת וחברה כמו סוניה, אז אני מסודר. מה ההצלחה הכי גדולה בחיים שלך? אני לא יודע מה זה הצלחה. הצלחה זה... אני חושב שהמשפחה זו ההצלחה הכי גדולה, בזה בלי ספק. סתם חיוך ללא סיבה, תום ימים של אהבה, שיר ישן לאור ירח, וריח משקר שלך, וכך אותך אני זוכר. גל שוטף את העולם, חום הולך ונעלם, צחוק מאיר את השמיים, מזכיר שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. מתוך עיניי, אחבק אותך ויחד מנצח במשחק, בין מציאות לחלומות, בין האושר לדמעות, תמיד אוהב אותך מאוד. עם הקסם שבלב, בוא נשכח את הכאב, רק עוד רגע ובינתיים נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך.
Quando dico che ti amo, credi a me. Temperatura sacrosanta verità. Fino a ieri. מזל טוב סבא! מזל טוב סבא! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבא. היי סבא. תגידי היי סבא. היי סבא. סבא יקר, יום הולדת שמח. חבל לי ממש שאני לא נמצאת אתכם עכשיו, אבל כמו שאתם יכולים לראות, אני באחד המקומות היפים בעולם. אז אני שולחת מפסגות נפאל המון המון מזל טוב. אני מאחלת לך עוד הרבה שנים של בריאות ואושר איתנו עם כל המשפחה. צר לי שאני לא נמצאת ואני מתגעגעת המון, אבל גיל זה רק מספר, אז אפשר לחגוג גם שאני אחזור. תעשו שמח ומלא מזל טוב, אוהבת אותך המון סבא. נשיקות. מזל טוב סבא! היי סבא, רצינו לאחל לך יום הולדת שמח והרבה הרבה מזל טוב, שיהיה לך רק בריאות ושמחה ונחת, אוהבים אותך. גם נדב. היי סבא, מזל טוב. חוגג 90, הלוואי עליי, אני גם לחגוג 90 בגיל שלך, כמוך. בשבילי היית מורה דרך והיית הכל בשבילי, אתה הסבא הכי טוב שיש, ואני מאחל לך הכי הרבה מזל טוב, ואני אוהב אותך המון המון. סבא, שיהיה המון מזל טוב, אוהבים אותך מאוד, תמשיך להיות בדיוק כמו שאתה, מעופר ואייל. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לסבא. אבא, סבא, הכי טוב בעולם, המון בריאות והרבה מזל טוב. אוהבים אותך בכיף על גדות הוולגה, הפטריה הרוסית. יום הולדת! שמח! לסבא דודה! Beso volado. חלש יצודד, נרפה יהודד, יין אדם